אחים וחיות יקרים, אנחנו קרבים לחג הפסח, ממש. עוד כמה ימים חג הפסח. יש לכם בטח הרבה שאלות, איך עושים את ליל הסדר, במיוחד השנה, שאנחנו לא תמיד נהיה מבני המשפחה שלנו, ולא לנו את מי לשאול, איך מכשירים את הכלים, איך מטבילים את הכלים. אני מזמין אתכם לצפות, יש לי המון סרטונים, יש לי ליל הסדר לדוגמה, איך מגילים את הכלים, איך מכשירים אותם, איך מטבילים אותם. הכלים צריכים טבילה, כלים חדשים שקונים, בדרך כלל הם באים מגויים וצריכים טבילת כלים. ומזמין אתכם לראות את זה בסרטונים, להפיץ אותם בעזרת השם לזכות את ישראל, להיות מזכי הרבים. ואני מודה לכם על כל מה שעשיתם בשבילנו עד היום, עם כל ששיתפתם והפצתם. הקדוש ברוך הוא יחזיר לכם מידו המלאה, רחבה, עשירה והפתוחה, אמן כן יהי רצון.